מכירים את זה מספיק לעומק, בטח לא את הפתופיזיולוגיה, הספקנו לשכוח מבתי הספר לרוקחות, וגם נוכח המגוון היפה והעצום שיש בבתי המרקחת, צריך לדייק היום אם אנחנו רוצים להציע את המוצרים ואת התכשירים כטיפול. על כך, אני מתכבד להזמין את מר אלברט מורדי, רוקח אחראי בבית המרקחת אופיר תל אביב. אלברט, איתנו, אנחנו רואים אותך, רק אם אפשר שהמצגת תהיה במצב... ערב טוב. רק אם אפשר שהמצגת תהיה במצב תצוגה. אתה רואה למעלה את השורה, תעשה Enable Editing. אתה רואה את השורה החומה? כן, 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 אני עושה את זה. מעולה, נשמח. מעולה. בהצלחה, אלברט. שלום, ערב טוב לכולם. שמי אלברט מורדי, לוקח אחראי בבית מרקחת אופיר בתל אביב. היום אני אדבר איתכם על נושא של טיפול בקינים וביצי קינים, והחידוש שיש לאחרונה בתחום הזה. בהתחלה נתחיל עם לנפץ איזה מיתוס שתמיד חושבים שעניין של הדבקה בקינים זה עניין של היגיינה, זה ממש לא נכון. קינים יכולות להידבק לשערות לכל אחד, בין אם יש היגיינה, בין אם אין היגיינה. כמה נתונים אני אעבור איתכם לגבי נושא של קינים. כ50% מילדים בגילאי בית ספר בכל זמן נתון הם נדבקים בקינים, שזה נתון שהוא מאוד משמעותי. הסימן הראשוני בעניין הזה של גילוי של קינים זה גירות בראש. כמובן זה לא הסימפטום היחידי, חייבים לבדוק כי יכול להיות שיש איזה פצע או אלרגיה שנובעת גורמת לגילוי בקרקפת. הקינים עוברות מראש אחד לשני באמצעות מגע. זאת אומרת, אם ילד בא במגע אחד עם השני, יש עניין של סיכוי להדבקה של קינים, אחרת אין סיכוי. נושא חשוב זה נושא של ברגע שאנחנו מגלים אצל אחד מבני הבית. קינים, חשוב לבדוק את כל בני הבית, לחבש את הבגדים ואת המצעים וכל מה שמגיע בא במגע עם השיער, בכביסה ובטמפרטורה גבוהה ככל שאפשר. ביצי קינים בדרך כלל בוקעות תוך כ10 ימים, וכך מתקבלת קינה חדשה, ומתחיל דור חדש, ואז מתחיל המעגל של ההדבקה. מאוד חשוב להדגיש שטיפול בקינים זה חייב להיות כולל טיפול בביצי הקינים. זאת אומרת, אנחנו רוצים לטפל גם בקינים וגם בביצים בו זמנית. כאן אני מגיע לתכשיר בעיניי כרוקח ותיק בתחום שלי, שהוא מאוד מוצלח, ובעיניי זה מספר 1, תכשיר שנקרא Hedrin Once. הוא נקרא Once כי זה טיפול אחת בלבד, בדרך כלל מספיקה, כדי לחסל את הביצים וגם את הקינים. כפי שאמרתי, מאוד חשוב לחסל גם את הביצים. הטיפול הוא לפחות 15 דקות, אפשר להשאיר את זה יותר, אבל ב-15 דקות הפעולה נעשית. התכשיר הוא טבעי, עשוי מחומרים טבעיים בלבד, ונבדק ומותר לשימוש החל מגיל חצי שנה, וזה מתאים ובטוח לשימוש גם בנשים בהיריון והנקה. יש שני מרכיבים ב-Hedrin Once שהם מוגנים פטנט, אחד זה דימטיקון, נגזרת של סיליקון, שהפעולה שלו היא פעולה פיזיקלית. הדימטיקון הוא חוסם את דרכי הנשימה של הקינה, מונע ממנה לנשום ולבצע חילוף חומרים, וככה גורם לה למות. החומר הנוסף זה מולקולה שנקראת פנטרול, היא מולקולה טבעית שמופקת משמנים אתריים, והתפקיד שלה לעזור לחדירה של הדימטיקון אל תוך הביצים. מאחר ואנחנו יודעים שהביצים יש להם קליפה מאוד קשה, הפנטרול עוזר לחדירה של הדימטיקון לתוך הביצה, וככה אנחנו משמידים את זה. אנחנו משתמשים ב-Hedrin Once בזמן שאנחנו יודעים שיש כמות של קינים על הראש. תכשיר נוסף בסדרה זה Hedrin Protect. Hedrin Protect הוא מוצר טבעי, הוא מגיע בצורת ספרי, הוא מתאים לשימוש יומיומי, מרססים את זה על שיער לפני הבית ספר, לפני הגן, גם מבוסס מחומרים טבעיים, ומתאים לשימוש מגיל חצי שנה, כמובן גם נשים בהיריון והנקה, והכל נבדק, יכולים להשתמש בזה.
יש לו ריח מאוד נעים, והוא לא כזה דוחה, כמו שמן אקליפטוס מרוכז, זה שמן רוזמרין מרוכז שמשתמשים, ומאוד נעים להשתמש בזה. החומר הפעיל בתוך אדרין פרוטקט, הוא נקרא אקטיבידיון, מופיע בריכוז של 1%. הוא פועל בתהליך פיזיקלי שהוא פוגע במעטפה החיצונית של הקינה וגורם לה להתייבש, וככה גורם לה למות. כל עוד יש על השיער, על הראש, אדרין פרוטקט, הקינים החדשות שיגיעו, הם יושמדו, והם לא יתרבו, ואז זה מונע את ההתרבות של הקינים על הראש. סליחה, יש לי קצת יובש בגרון. אדרין פרוטקט, אנחנו משתמשים בו לפני הגן, לפני הבית ספר, מרססים אותו על השיער, אין צורך בחפיפה או להרטיב את השיער, אפשר לרסס את זה ישירות, וילד יכול אחרי זה ישר ללכת לבית ספר ולגן. עכשיו אני מגיע לתכשיר אחר בסדרה שנקראת אדרין גו, המרקם שלו זה מוס, היתרון הגדול שלו זה למצבים שנגיד אין זמן לחפיפה, או שילד לא בא לו לחפוף, לא רוצה לחפוף. ילדים סרבנים לחפיפה בקיצור, פשוט לוחצים, יוצא מין מוס כזה, נעים, מורחים את זה על השיער ועוזבים את זה. אין צורך מיד לשטוף את זה. יכולים לשטוף את זה לפי הרוטינה הרגילה, מתי שרוצים לחפוף. כך שזה יכול להישאר ויעשה את הפעולה. ועכשיו אני מגיע לנושא הכי משמעותי, זה החידוש בנושא של טיפול בקינים, שזה בשגרת חפיפה. התכשיר נקרא אדרין ווש. אדרין ווש הוא בצורת שמפו, זה שמפו שהוא משמיד גם את הקינים וגם מסיר את ביצי הקינים, על ידי זה שהוא ממיס את הדבק שלהם. יש מחקר שנבדק שהפעולה נעשית על ידי אדרין ווש תוך 5 דקות בלבד. זאת אומרת, 5 דקות מספיקים כדי לקבל את התוצאה. אחרי שעושים את החפיפה, מומלץ כשבוע לאחר מכן, לבדוק אם יש איזו קינה או ביצה שחמקו מהטיפול ונשארו בכל זאת על הראש, ואז לאחר שבוע אפשר לעשות טיפול נוסף עם האדרין ווש, וגם בטיפול השני, 5 דקות מספיקות, וזה עושה את הפעולה. האדרין ווש גם כן טבעי לחלוטין, והכמות שיש בבקבוק היא מספיקה ל8 חפיפות, כך שאם אפילו עושים את זה פעם בשבוע, אז זה אמור להספיק לפחות לחודשיים. החומר הפעיל, חומר טבעי, שנקרא איזוניל איזונטט, הקיצור שלו זה INN, הוא רכיב ללא סיליקון, ללא דימתיקון, ויש דטרגנט, חומר המקציב שהוא מאוד עדין, הוא קצת שמנוני במגע הראשוני ששמים, הקצב שנוצר הוא מאוד עדין, אבל לשים לב שאחרי ששוטפים את זה, השיער לא נשאר לא שמנוני, לא דביק, מאוד רך ונעים. ואדרין ווש, המנגנון פעולה של ה-INN, זה על ידי זה שהוא מייבש את הקינה וגורם לה למות, ומסתיר את הדבק שהקינה מפרישה, ואז גם הקינה וגם הביצים נפרדות בקלות. מתי אנחנו משתמשים באדרין ווש? מתי שאנחנו לא בטוחים, יש ספק, שיש קינים או אין קינים, או שיש הודעה מהבית ספר, מהגננת, מהמורה שצריך לעשות טיפול או בדיקה, או אם אנחנו רואים שילד מתגרד ויש רק קינים בודדות. אם אין כמות גדולה, בכמות הגדולה אנחנו משתמשים באדרין ווש. כשיש כמות קטנה, עושים את החפיפה עם השמפו אדרין ווש. עוד יתרון נוסף שיש למוצר הזה, זה שילד מגיל צעיר שמסוגל לחפוף, הוא יכול לחפוף עם זה לבד, וזה מקל על ההורים, ומוריד מעמסה מההורים בעניין הזה. אופן השימוש. השמפו אדרין ווש, אנחנו שמים את זה על השיער, על שיער יבש לפני המקלחת, למרוח מהשורש ועד הקצה, להמתין 5 דקות, אחרי 5 דקות מרטיבים עם מים, נוצר קצב מאוד עדין. הקצב, חשוב להסביר למטופלים שהקצב הוא מאוד עדין, לא כמו שמפו רגיל שמקציף בכמות מאוד גדולה. אחרי כן שוטפים היטב, ואחר כך מסרקים את זה עם מסרק צפוף כדי להוציא את הביצים.
לסיום, אני רוצה לדבר על תאמות ציפיות לטיפול בהדרין. א' כל, מאוד חשוב לפזר את החומר על כל השיער. כפי שאמרתי גם קודם, מהשורש עד הקצה, ודגש על אזורים החמים, שזה העורף ומאחורי האוזניים, וזה אזורים שבדרך כלל הקינים מטילות שם ביצים. עוד נושא, ייתכן שאחרי הטיפול אנחנו עדיין נראה קינים או ביצים, ואני חושב שהטיפול לא הצליח, אבל זה לא נכון, צריך לתת 24 שעות זמן כדי לבדוק ואז להחליט אם באמת טיפול הצליח. לדעתי, אם הדרין וונס אין סיכוי שזה לא יצליח, זה בטוח יצליח. את הביצים זה משמיד הדרין וונס, אבל אנחנו צריכים להסיר את זה, רצוי לסרק עם מסרק צפוף. יש את המסרק אסי 2000, שהוא מסרק מצוין, וכמו שאמרתי, הדרין וונס הוא מקציף ממש עדין ובקלות. זהו, עד כאן סיימתי, תודה על ההקשבה. תודה רבה, מר ארברט, מעניין מאוד ונושא חשוב מאוד. יחד עם זאת צריך לדייק את ההמלצות שלנו כרוקחים ורוקחות. שאלה הראשונה בעצם, איך אנחנו רוקחים, כרוקחים בעצם, כשאנחנו מקבלים מקרים כאלה, נוכל להרים את הדגל האדום ולדעת אם בכלל מתי להפנות בעצם להסתכלות רפואית, או שאין כזה דבר בעולם של הקינים ותמיד צריך לתת טיפול ללא קשר. אם אנחנו מדברים על נושא של קינים, אין עניין של טיפול רפואי. כל הטיפולים הם טיפולים self-medication, אנשים עושים את זה לבד, ויש לנו מספיק תכשירים טובים, כגון מה שהזכרתי כרגע, הדרין וונס, וישנם עוד תכשירים בנוסף, שכל אחד יכול לעשות את זה טיפול באופן עצמאי בבית. הבנתי, אז גם אם אור הקרקפת הוא מודלק או מזוהם, אם יש אולי בלוטות לימפה בצוואר שהן נפוחות, אם יש כאבי ראש או חום, לפעמים זה יכול להיות, לפעמים לעתים נדירות, אבל... נכון, אתה צודק, כאן מדובר במצבים שזה לא בהכרח עניין של קינים. ברוב המקרים האלה זה מצבים דלקתיים, ואז כן מחייב טיפול על ידי רופא ילדים, דרמטולוג. הבנתי, אוקיי, תודה רבה. שאלה מאנואר, היא שואלת, האם אפשר להשתמש גם בהדרין וונס וגם בשמפו, או שאחד מהם בעצם מספיק? ללכת על מוצר אחד. אנחנו מבדילים בצורה כזאת. ברגע שבודקים ורואים שיש כמות מכובדת של קינים, אנחנו קוראים את זה ג'ונגל. אם יש ג'ונגל, אנחנו עושים את ההדרין וונס. אנחנו רוצים לחסל, זה מחסל באופן גורף את כל הקינים. אם מגלים שיש מעט, משתמשים בהדרין ווש. כך שאני לא רואה צורך בו זמני להשתמש בשניהם. בהדרין ווש יכולים להשתמש על בסיס, נגיד פעם בשבוע, כדי לוודא הדרין וונס פעם אחת בגמר. אוקיי, תודה רבה. מה עמדתך לגבי הטיפול הישן שהיו בעצם משתמשים בנפט, או ממליצים תיסוף של ויטמין B על מנת להימנע מהדבקה בקינים? זה משהו שהוא נכון, או שעדיין נכון? לגמרי לא מומלץ. נפט יכול לעשות גירוי, כוויה, נזק. אנחנו נמצאים בעידן שיש תכשירים מאוד יעילים, טבעיים, לסמוך עליהם לחלוטין, ואני מניסיון שלי, אני מעל 30 שנה רוקח בקהילה, זה עובד מצוין. מעולה. אוקיי, שאלה מאלחן, האם יש סוגי קרקפת מיוחדים שמהווים בעצם מצע טוב לצמיחת קינים? האם יש קשר לתזונת הילד, לבין סיכוי בעצם לקינים בקרקפת? היא פשוט מציינת ומשתפת מהניסיון שלה כאימא, שהבת שלה סובלת מקינים למרות שהשתמשה כמעט בהכל. היא מציינת גם כן שהיא ילדה עם אפילפסיה ברקע, תחת טיפול תרופתי קבוע. אנחנו יודעים שיש אנשים מסוימים שהם יותר נדבקים בקינים. כמה שחיפשתי לא מצאתי מחקר ממשי מדויק, אבל אומרים שיש איזו קורלציה בין ריכוזי ויטמיני B בגוף לזה שפחות נדבקים ככל שיש יותר. זה מה שציינתי בהתחלה, עם הוויטמין B, שכן, אם לוקחים את זה. לא מוכח מחקרית, אבל מי שצורך ויטמין B קומפלקס, B, לא D, ב', B, זה מה שכנראה מפחית את הסיכוי להדבקה. אוקיי, אז אתה ממליץ על תיסוף של ויטמין לילדים שהוא עשיר ב-B, כן. הבנתי. סליחה, רק תיקון מאלחן, סליחה, אני מצטער, זה לא הבת שלה, אני מצטער,
זה בת של אימא שסיפרה לה. סליחה אלחן, מפה אני פשוט לא הבנתי את השאלה על העומק, אז אני מבקש סליחה. בריאות כמובן לילדה. נכון. אז לא מומלץ בעצם לתת ויטמין B כתיסוף. זה לא כטיפול. מי שמשתמש במולטי ויטמין, שבו ויטמין B, יכול ליהנות מסיכוי אולי מופחת בהדבקת קינים, אבל זה לא ודאי. אוקיי. מר אלברט, תודה רבה לך, למדנו מאוד והשכלנו מאוד, כמובן נקווה לתקופות ללא קינים בכלל, גם לא אצל ילדים וגם לא אצל מבוגרים. נעמת לנו מאוד, תודה רבה לך. אנחנו מעריכים את זה. המשך ערב טוב. אוקיי, אנחנו היום מסיימים קצת יותר מוקדם, אז תודה רבה לכל מי שנכח עד הנקודה הזאת והחזיק מעמד על הנקודה הזאת. תודה רבה לכם, אנחנו צועדים, תזכרו שאנחנו צועדים לקראת סוף השנה, מי ייתן והשנה הבאה כמובן תהיה שונה בתכלית ובהוויה מקודמתה. תמשיכו לחייך, אני בטוח שניפגש בהמשך. יש לנו הרצאה ב8/12, אל תפספסו אותה, מחכה לכם כמובן בקוצר רוח, תשמרו על עצמכם, תמשיכו לחייך שוב, והמשך ערב טוב לכולם. תודה רבה.